כאן באח ומקסים מתחת למצוק שילת הכנו ארוחת גבינות ויין רומנטית למתמודדים שלנו. ליד השולחן ממתינה להם פסקל ברקוביץ', בין ביס ללגימה ינסו המתמודדים לחשוף את סיפורה המדהים של פסקל. אני בעצם גדלתי בבית מתבולל לחלוטין, אני לא ידעתי שאני יהודיה עד גיל 13-14, ואיכשהו הפכתי מאוד מהר לציונית, ועוד לפני הפציעה שלי אני רציתי לעלות ארצה. בגיל 13 החלה פסקל על דעת עצמה ללמוד עברית, ובגיל 17 שעתה בישראל במחנה נוער לקראת עלייה לארץ. אולם כששבה לצרפת קרה הדבר שהפך את חייה על פיה. התאונה שלי קרתה לפני 22 שנה, הייתי בת 17. אני נפצעתי בתאונת רכבת, שבעצם מיארתי קצת לרכבת ורצתי מהר פשוט גלשתי על קרח, גלשתי מתחת לקרון, והגלגל חתך לי את שני הרגליים. שם בעצם הייתה לי בחירה מאוד פשוטה, היה לי אלטרנטיבה אחת, זה או למות, לתת לעצמי להשתחרר. ראיתי את זה כדבר נורא מתוק וקל ונחמד, ואני החלטתי להיאבק. החלטתי להיאבק עד כמה שאפשר. אני חושבת שזה מה שהביא אותי, זה הסקרנות, יותר מהכל. הסקרנות לחיות, הסקרנות לבחון דברים חדשים. התאונה ותוצאותיה האיומות לא עצרו את פסקל, להפך, הם דרבנו אותה להגיע למקומות שמרבית האנשים לא יגיעו אליהם לעולם. היום אני עושה הרבה דברים, אני מפיקה סרטים, אני מטפסת צוקים, מתאמנת בטיפוס ספורטיבי, אני עושה קייקים, אני צונחת, שזה הכי מזכיר לי את התאונה, האמת. הרגע הזה של הנפילה החופשית זה כמו הרגע של הנפילה שנפלתי מתחת לקרון. זה כיף, זה כיף ונורמלי. אנשים חושבים שאני רק רוצה לחלום שלא קרה, ותמיד אני אומרת שאם הייתי על הרציף היום ויכלתי לעשות צד אחורה ולא להיפצע, לא הייתי עושה את זה. כל מה שאני לומדת וכל מה שאני חווה בזכות זה שאני רגליים, זה ענק. כיום פסקלי אם לילדה בת 5, מרצה במרכז למרצים. הדברים שעברה בחייה גילו לה לדבריה שיהודה בחיים ולעזור לאחרים. אני לא מאמינה שהם יעלו על הסיפור שלי. קודם כל הסיפור שלי הוא מורכב, יש את התאונה ויש את המוצא, שאני נולדתי בצרפת, ויש הרבה דברים. אני לא מאמינה שרק אני לא מאמינה שהם יצליחו לגלות מי אני. סקרנית מאוד, לכן אני פה. מסלול הגעתם ומקום ישיבתם של המתמודדים לא מאפשר להם לראות את רגליה של פסקל. ביקשנו ממנה כמובן לא לדבר עם המתמודדים ולהשתדל לא להסגיר פרטים בתגובותיה. מאחר שהתראיינה בעבר לעיתונות, חובשת פסקל כובע ומשקפי שמש. נעים מאוד. לב שלך פועם בחוזקה. כמה עברת. את יודעת שמעל ראשך כתוב אהבת חינם, זה נדיר. את מונעת על ידי אהבה ואמונה. את אינדיבידואליסטית, רצינית מאוד. את מסוגלת להחליף תרבויות ודתות. את בקלות יכולה להיות גם בקשר עם מישהו שהוא מתרבות ודת אחרת. את יודעת שאת קשורה מאוד גם איזשהו קשר היסטורי בעל משמעות לעם היהודי. אבל לא רק אליו, לכן את מחוללת שלום, בעצם ההוויה שלך. כי את מבינה גם מאוד תרבויות מזרחיות. אני חושבת שאת מדברת כמה לשונות, אני בטוחה בזה. מעניין אם גם התגיירת. התגיירה? כן. אמרו לי שאת מבני האור, שיש לך צורך להציל. אני חושבת שהיה לך נורא קשה בילדות. אני שומעת אותך אומרת, רק לא פה. רק לא להיות פה. יש לך שאלות שקשורות לשייכות. מי המשפחה שלי, מי השבט שלי, מי האלוהים שלי. יש משהו מאוד חזק שקשור בכמה דברים. שומעת בבת אחת איזה 5-6 דברים. כל הזמן שומעת הזעקה למה אני ולמה לי, מתוכך. יש איזושהי קפיצה ששינתה את חייך.
יש משהו מהילדות שלך, שני דברים חזקים. אחד, הקפיצה הזאת, שהיא פתחה את חיפוש חייך, כאילו הביתה, ויש תנועה של זיגזג, פניות. פה התחיל משהו. פה. מדברת על הכל, רק לא על הסיפור עם הרגליים, אתה שם לב. כן, כן. אני פשוט חווה שאת נזרקת כל כך חזק, אבל עם כל הכאב את התאפסת על עצמך, ברמה שאת עוזרת לאחרים. למעשה את לא יכולה שלא לעזור לאחרים. אני רואה את זה. את עושה ככה, ככה, ככה. את נותנת לכולם חוץ מלעצמך. יורדים לך עכשיו שני מלאכים משני הצדדים. עוטפים אותך, אומרים לך ששום דבר לא היה לא לשווא ולא במקרה, שתביני את התמונה במולואה בבוא הזמן. לא יודעת מה זה היצור הזה, הבחורה הזו, זה לא בחורה בדיוק, זה משהו, לא יודעת, אני לא יודעת מה. הגיעה וישר התחלתי לבכות, לא יכלתי להפסיק. כל מה שהיא אמרה סינית, לא הבנתי מילה מה שהיא אמרה, אבל כל מה שהיא, כאילו הרגשתי ש... אם היו לי רגליים הייתי בורחת בריצה. לא מסתכלת על הגוף שלי כמשהו חשוב, היא מסתכלת על דברים אחרים. לא יודעת, היא הרשימה אותי ביותר. אוקיי, מה שאני אמרתי מקודם, שיש את סוגי הכוח. שיש את סוגי הכוח. הם מאתרים את האלה. היא נכנסת לנשמה של הבן אדם. שהיא עשתה עם גלית גוטמן, אתם זוכרים שגלית בכתה והיא אמרה היחידה שממש ראתה פנימה. איתי בבית הקברות, היא ניגשה אליי, ישר אמרה דברים נכונים, כן. בלי קשר למשימה בכלל, על למה אני שם, על מה אני רוצה. וגם פה, הגוף שלה לא עניין אותה, זה שאין הרגליים. היא לא הזכירה מילה את הרגליים, היא לא הזכירה מילה על הרגליים. היא הכי אמיתי. שהיא התגיירה, היא מדברת, ואתה יודע מה, ועכשיו שהיא... אני בעלי עם האישה הזאת. היא דיברה על כל מה שמסביב, דרך אגב, הכל נכון. ושמתם לב מה שהכי הרשים אותי שהיא אמרה? מצידה איך יש שני מלאכים שאומרים, זה לא היה סתם. לא היה לשווא. הייתה סיבה. אוקיי, אז איך אנחנו מסכמים? לימור הייתה קצת בכיוון, דיברה באופן כללי, אבל תמי יערי במשימה הזאת, ביפר מכולם.